שיר ותמי, יחידה 7, השכנים של שיר. לשיר יש זוג שכנים מבוגרים, שכל הזמן מכעיסים אותה. הם מפריעים לה להתרכז. הם מתעוררים מוקדם ומדליקים רדיו. לפעמים הם מסתכסכים ורבים ביניהם. שיר שומעת כל מילה, כי הקירות בין הדירות דקים. שיר אוהבת לאוורר את הדירה שלה. כשהיא פותחת את החלונות בבוקר, היא מיד מתחילה לשמוע את השכנים. הם מדברים בקול, שומעים מוזיקה, רואים סרטים. יש הרבה פרסומות במשך הסרט, ושיר שומעת גם את הפרסומות. יום אחד שיר סיפרה לחברה שלה תמי על השכנים המעצבנים. שיר: הם מפריעים לי כל יום. אני לא מבינה למה הם עושים את זה. למה צריך להיות כל כך רועשים? תמי: ניסית לדבר איתם? שיר: כן. אמרתי להם פעם אחת שהם מאוד רועשים. הסברתי שזה מפריע לי לחיות בשקט. הם אמרו שהם מצטערים והזמינו אותי אליהם הביתה. חשבתי שזו בדיחה. תמי: אני חושבת שהם לא באמת מבינים עד כמה הם מפריעים לך. אבל חבל להסתכסך איתם. הם אנשים נחמדים. הם רצו לארח אותך, ואולי למצוא פשרה. שיר: נחמדים? אולי כן. אבל זה לא עוזר לי. אני שומעת אפילו את מדיח הכלים שלהם. אני חיה כמו בבית כלא. את יודעת שאני לא יושבת בבית הרבה, אבל כשאני סוף סוף בבית, אני רוצה לקבל את השקט שלי. תמי: יש לי רעיון. אם את לא יכולה לשנות את המצב, את צריכה להירגע. אין מה לעשות. את לא יכולה לבקש מהם לא להשתמש במדיח, נכון? ואת הרדיו הם גם רוצים לשמוע. את צריכה ללמוד לנשום עמוק, או לעבור דירה. שיר: אני לא יכולה לעבור דירה עכשיו, אבל את צודקת. אין טעם להסתכסך עם האנשים האלה. אני הייתי קצת אלימה. דיברתי אליהם בגסות. אני חושבת שאלך אליהם היום. הם רצו לארח אותי. הפעם אני אזמין אותם אליי.